צהריים טובים לכולם. אנחנו נמצאים כאן בוועידת התחזיות. מדברים על העתיד, אבל כדי להבין את העתיד, צריך להבין מה שוק התקשורת עבר ועובר בימים האלה, ודווקא לא על בזק. שוק שעבר מהפכה מוחלטת. ממדינה קטנה, שעד לפני 30 שנה היה בה רק ערוץ אחד, עם קקטוס מדבר, הפכנו למדינה שיש בה מאות ערוצים ואת ה-VOD הגדול בעולם. VOD שגדל כל יום ב-200 שעות חדשות של תוכן איכותי, זה לא טריוויאלי. זה לא רק מגוון התוכן שגדל, אלא גם מגוון האפשרויות שעומדות בפני הלקוח. תאגידי תוכן בינלאומיים כמו נטפליקס או אמזון, אתרי תוכן מישראל ומחול כמו ויינט, מאקו או יוטיוב, שחקני OTT שצצים כמו פטריות אחרי הגשם, ואחרונים, והמאוד לא חביבים, אתרי התוכן הפיראטי. לצערי הם הופכים ליותר ויותר לגיטימיים בעיני לקוחות רבים. אני אפילו לא יודעת אם הם מבינים את הנזק שהם מסבים לתעשייה וליוצרים. כל אלה ועוד מוכיחים שמפת הקרב של עולם הטלוויזיה לא רק השתנתה, אלא היא הפכה את פניה. אנחנו נלחמים במלחמה אחרת לגמרי מזו שהכרנו. מלחמה גלובלית, מלחמה דיגיטלית, מלחמה שאני קוראת לה World War Media, מלחמת עולם המדיה. המלחמה על תשומת הלב של כל אחד ואחת מאיתנו. זו מלחמה בלי גבולות יבשתיים, מלחמה ללא דגלי מדינות, מלחמה שמתרחשת בכל מקום בעולם ובסלון הבית של כולנו. אתם יודעים, אומרים שבמלחמות אין מנצחים. אבל במלחמת עולם המדיה יש מנצח אחד ברור, והוא הצרכן. הצרכן מצפה, ובצדק, מצפה מאיתנו ליותר. הצרכן שינה בתזזיתיות בין משחק באייפד לתוכן בטלפון של ההורים, לסדרה במחשב או לריאליטי בסלון, צרכן שמחזיק שניים, לעתים שלושה פתרונות תקשורת במקביל. הצרכן הזה הוא חי מולטיטאסקינג, צופה מולטי-וואצ'ינג. הצרכן הזה יכול להיות בין 5 או 15 או 50. היום זה כבר ממש לא משנה, כי אנחנו נדרשים היום לא רק להביא את התוכן והמגוון הטובים ביותר, אנחנו נדרשים ונידרש בעתיד להביא חוויה גדולה יותר, יכולות טכנולוגיות מתקדמות יותר, איכות צפייה גבוהה יותר, אפילו שילוב שכבות מידע רבודות על המרקע. אני אומרת לכם שבעיניי זו רק ההתחלה. אז איך הוט מתמודדת עם מלחמת המדיה העולמית הזאת? כמו בצבא, זה פופולרי היום, העניין של הצבא. גם אצלנו זה מחולק לשלוש. קודם כל ברור שבעולם גלובלי, עם שוק גלובלי, הכרחי להיות חלק מכוח גלובלי. פה נכנס החיבור עם הקואליציה הבינלאומית של אלטיס. קואליציה שמחברת מוחות וידע מכל רחבי העולם ומאפשרת לנו בהוט לשתף רעיונות, כלים, טרנדים, הכל כדי להמשיך להוביל ולהיות הכי רלוונטיים לצרכנים שלנו. הדבר השני הוא החדשנות הטכנולוגית. יותר נכון, תפיסת הטכנולוגיה ותפיסת המציאות של הוט, שמבינה שאנחנו לא רק צריכים להתחרות במגמות או בפלטפורמות חדשות, אלא לחבור אליהן ולעשות בהן שימוש. קחו לדוגמה את גולדסטאר מקסיקו. הפקה שמהרגע הראשון היה ברור שיש לה פוטנציאל ויראלי. לכן לא נלחמנו, לא בוויינט, לא בפייסבוק, להפך, נעזרנו בהם כדי לקדם את התוכן שלנו, וזה עבד. כבר בפרקים הראשונים התוכנית זכתה ל-7 מיליון צפיות דיגיטליות, זה מספר מטורף. צפיות שהשפיעו באופן ישיר על החשיפה לתוכן, על השיח התקשורתי, ולבסוף גם הביאו למספר חסר תקדים של צפיות והזמנות בערוצים שלנו. עוד דוגמה ליצירת חדשנות, ולא רק לאימוץ חדשנות, היא הוט מולטי פייבר, שהוא בכלל לא ממיר אלא מערכת תקשורת ביתית. שכבות תוכן ומידע כמו ספורט מאסטר, נקודות וי-פיי בכל הבית, פיקצ'ר אין פיקצ'ר והמון אפליקציות. מה שעשינו, עשינו שם שימוש בטכנולוגיה שכבר מהרמה הרעיונית מחברת בין העולם הישן, ישן זה לפני 3 שנים, כן? ובין העולם החדש והדיגיטלי. ומה החידוש ל-2017? הוט תציג את החיבור הבין-מסכי האולטימטיבי. אני לא ארחיב על זה הרבה, כי במלחמה, כמו במלחמה, יש חשיבות לשמור על ביטחון שדה. הכלי השלישי להתמודדות עם מלחמת עולם המדיה הוא אותו גורם שהוביל אותנו מאז ולתמיד.
אותו גורם שהוא עמוד התווך ההיסטורי והעתידי של הוט. אותו גורם ששום טכנולוגיה או פיצ'ר מתקדמים לא יכולים בלעדיו. התוכן. התוכן בנה לנו ספה ענקית, בה יושבים ביחד אנשים מכל העולם. מצטופפים אנשים מארצות הברית, שוודיה, דנמרק וכמובן ישראל, צופים יחד בפרק החדש של ווסטוורד, אוכלים פופקורן סביב בנות, או כוססים ציפורניים לקראת העונה החדשה של משחקי הכס. אז גם לצרכן שלנו יש מקום של כבוד על הספה הזאת. לכן אנחנו משקיעים, ונמשיך להשקיע הון עתק ברכישת סדרות איכות מחול. אבל עם כל הכבוד לתוכן מהעולם, אצלנו בישראל קורה משהו אחר ומיוחד, כמו תמיד. משהו שאין לו אח ורע בעולם, משהו שידענו לשים עליו את האצבע מהרגע הראשון. הישראלים הכי אוהבים תוכן ישראלי. אנחנו אוהבים את עצמנו, את המשפחות שלנו, את הפיוז הקצר שיש לנו בקיץ. תאמינו או לא, מטומטמת, שהיא קומדת הפשע החדשה שהשקנו לא מזמן, זכתה לפי 10 יותר צפיות מכתום זה השחור החדש או מסקנדל. פי 10. ודרך אגב, זה לא מקרי, כי מסתבר שתמיד אנחנו מעדיפים לראות פרק של זגורי, מחוברים או אנחנו במפה, על פני כל סדרת איכות מחול, טובה ככל שתהיה. כדי להבין כמה זה בדמנו, בואו ניקח רגע את שנת 2014. לצערנו היא הייתה מאוד סוערת, ותראו מה המילה הכי נפוצה ברשת שכולנו חיפשנו. זה לא בחירות ולא צוק איתן, זה זגורי. לא סתם השקענו בשנים האחרונות למעלה ממיליארד וחצי שקלים כדי להביא ללקוח הישראלי את הסיפור הישראלי על כל גווניו. אז לצד העבודה הענפה בממד הטכנולוגי שחייבת להתעצם ולהשתכלל, אין ספק. ברור לי דבר אחד מאוד מאוד פשוט. אנחנו חייבים להמשיך ולהשקיע בסיפור המקומי. ובזה אין לנו מתחרים, לא בארץ ובטח שלא בחול. אז לאן מלחמת עולם המדיה תיקח אותנו בהמשך? כמו שזה נראה, זו מלחמה שתמשיך לאתגר אותנו. היא תאתגר אותנו להגיש מיקס מדויק של תוכן גלובלי ולוקלי, בדיוק כמו שהצרכן רוצה. אני מאמינה שרק חברות שיש להן כוח גלובלי ויכולות גבוהות של פיתוח תוכן מקומי יסגשגו. מלחמת עולם המדיה תמשיך לאתגר אותנו לחבר את האינטרנט עם הטלוויזיה, עם הסלולר, עם הסמארט-וואץ', עם משקפי ה-VR, או כל טכנולוגיה שתגיע אלינו מחר, אין לדעת. רק חברות שידעו לקחת את חלקי הפאזל הזה ולחבר אותם לתמונת מולטי-סקרין מושלמת, ישרדו ויסגשגו. כי הרי מה צרכן אומר לנו בעצם? הוא אומר לנו, אני רוצה לראות את התוכן בכל מקום שבא לי ומתי שבא לי. במילים אחרות, הוא אומר לנו, מולטי-סקרין. אז נכון, ב-85% מהמקרים הצרכן צופה בבית, אבל אנחנו חייבים כבר מהיום לתת פתרון לכולם. זאת גם הסיבה שבגינה אני צופה שבשנה הבאה אנחנו נראה גידול של לפחות 30% בצפייה הדיגיטלית בתכני הוט בסלולר, זה משהו שאנחנו בהחלט נערכים אליו. לסיכום, אני רוצה להזכיר שיש לנו במלחמה הזאת מלך אחד, התוכן. התוכן הוא כאן כדי להישאר ולסגשג. ואם התוכן הוא המלך, אז אנחנו בהוט בנינו לו ממלכה בכל המסכים. את הממלכה הזאת נמשיך לפתח לא באמצעות התנגדות לכל מה שחדש, אלא באמצעות אימוץ החדש ויצירת החדש. הוט הייתה ותמשיך להיות חוד החנית של החדשנות והיצירה הזאת גם בשנים הבאות. תודה רבה על ההקשבה.